אם הייתי יכול לדבר איתכם באופן חופשי, במקום לדקלם טקסט של תסריטאי שלקח על עצמו לדבר בשמי, הייתי אומר לכם, תתביישו. עד למסך של הסלולרי דרדרתם אותי. די, מספיק, הבנו שאהבה מנצחת, שהפשע לא משתלם. עכשיו תנו למות בכבוד ונתקו אותי מכל הדיגיטליות הזאת ש... על מה אני מדבר איתכם בכלל? טעות שלי הייתה שהתחלתי לדבר. מה היה לי רע בשחור לבן? למרות שגם בצבע היו לי כמה רגעים. מוס, מה?